שלום הרב. שלום, שלום. שמח לראות אתכם. המטרה שלנו היום זה בעצם להבין את כל נושא האנטישמיות מצד הקבלה. זה מקום ההידרזותא. כאן התכנסו רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו ביום פטירתו. אנחנו עכשיו נמצאים חודשיים אחרי האירוע המאוד דרמטי שהשפיע על כל העולם בעצם. על כל העולם וכמובן עלינו. איך אתה מסביר? איך אתה רואה את זה מהתפיסה של הקבלה? העולם מגיב לפי המצב הפנימי שלנו, של כל אחד. מכיוון שאנחנו היינו פה בסוג של מלחמת אחים, שזה ממש הפוך ממה שאנחנו אמורים להיות. אנחנו זה היהודים בישראל או שזה בעולם? אנחנו זה היהודים וזה כולל את כל האנושות. זה לא שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו וגמרנו, כל השאר זה dust in the wind. ממש לא. למה שונאים אותנו כל כך? למה שונאים אותנו? למה שונאים יהודים? אפרופו מה שקרה בשמחת תורה, ואפרופו השואה, וכל ההיסטוריה של העם היהודי פשוט מתעללים בנו באופן די רציף. חוזר על עצמו כל פעם, מרים את הראש האנטישמיות. אז הנקודה היא כזאת, הנקודה היא שהזוהר הקדוש אומר שכל אדם הוא עולם קטן. אני רוצה לומר שבתוכנו יש מצבים שהגוי שבנו הוא מגלה שנאה גדולה ליהודי שבנו. מה שאני רוצה לומר שהעולם עשוי מעגלים מעגלים, המון המון מעגלים. עכשיו, אם אני באופן פרקטי מגלה שנאה לישראל שבי ואני ממליך את אומות העולם שבי, אז אני בעצם מגלה אצלי אנטישמיות. וואו. כן. כן. האנטישמיות הזאת שאני מגלה היא עוברת לכל המעגלים, אז לכן פתאום... זה נותן אפקט מראה. נכון, זה זז לכל המעגלים. כי כל אדם הוא תחנת שידור. וזה מה ששידרת. זה ממש אפקט הפרפר, אבל אתה אומר שמה שאנחנו רואים החוצה, זה מה שקורה אצלנו. בדיוק. זה מה שאתה אומר? בדיוק, כן. וזה גורם בעצם לכל הגילויי האנטישמיות בכל מקום. הנקודה הזאת היא נקודה מאוד מאוד חשובה. הנקודה הזאת אומרת שאתה לא תצליח להזיז את זה ולפתור את זה, אלא אם כן תפתור את זה בתוך עצמך. כי כל המציאות כולה היא שיקוף של מה שקורה אצלי. אז ממילא אין פה מה להאשים אף אחד. האטמוספירה מלאה האשמות. הם והם והם. האלוקים נמצא בתוך כל העסק. הוא רוצה שהבנים והבנות שלו יעשו את המלחמה הזאת, ינטרלו את האגואיסטיות, ויבנו חיים של אהבה אינסופית, תאורה. זה מה שהוא רוצה. וזה גאולה בעצם? אהבה תאורה? זה הגאולה. מה היעד הבא שלנו? היעד הבא זה ללכת למקום ציון אביי ורבא. אביי ורבא היו אנשים מאוד מאוד מרכזיים ביהדות, חכמים גדולים, צדיקים גדולים. תקופת הגמרא, נכון? כן. ציון אביי ורבא, האמוראים הקדושים. אנחנו נמצאים במקום מדהים, הערה עמוקה מאוד מאוד בהר אבנית. בעל הסולם כתב שהתורה היא לא ספר היסטוריה, אלא כל התנ"ך הוא מדריך בעבודה עצמית. וכל איש וכל אישה צריכים באופן אישי לעבור את כל מה שכתוב שם. את המבול ואת עקדת יצחק, כל הסיפורים... בחיים הפרטיים שלו? בחיים הפרטיים שלנו, כן. זה פשוט ספר הדרכה בעבודה עצמית. אני רוצה לקחת את זה ולקשר את זה למצב, להיום. ולשאול אותך, אם בעצם כל מה שקרה, מהשביל לאוקטובר, הדבר הזה, אם זה כתוב, אם גם זה כתוב בתורה שלנו. אין שום דבר שקורה פה שלא בא מהעולמות העליונים. כל העולמות עשויים כאין חותם ונחתם. חותם ונחתם. אני מחתים, הצורה שיש בחותמת עוברת לנחתם. אנחנו רוצים לדבר באמת על איזשהו מוטיב שחוזר על עצמו בכל מה שקשור לשנאה ופוגרומים ביהודים במשך כל הדורות. כן. איפה הדבר הזה התחיל? הדבר הזה התחיל מתחילת התורה, מהנחש. הנחש בא ואמר, האלוקים אמר לא לכל מעץ הדעת. למה? כי האלוקים רוצה שכל הזוגיות וכל בכלל יחסי אנוש יתבססו על אהבה ואמונה. ככל שיש יותר דעת, יש יותר מכאוב. אתה מבין שאתה לא יודע. לא רק זה, יש יותר ניתוק בין האנשים. ככל שאתה דורש יותר אינפורמציה ויותר שקיפות, אז בעצם אתה רוצה שהוא יהיה שקוף, הפירוש הוא שאתה רוצה להשתמש בו בצורה מסוימת, אבל אתה לא אוהב אותו, ואתה לא מאמין בו.
כאן אומר הזוהר הקדוש, שורש האנטישמיות. איך? זאת אומרת, היהדות היא בנויה על אמונה ואהבה. המושג ישראל זה אמונה ואהבה. והאנטישמיות זה פשוט שני תפיסות עולם. או, תן לי לעשות מה שאני רוצה, זה תפיסת עולם, שככה אני יכול ליהנות. ועם כל ההגבלות והגבולות, אתה מכניס אותי לבית סוהר. אתה מפריע לי לחיות. בסופו של דבר, האלוקים רוצה שנהנה מהחיים. שנקבל אותם בצורה נכונה. שאתה אומר בעצם שאנחנו כן באנו לעולם כדי ליהנות ולחיות חיים טובים וליהנות מהבריאה, אבל יש לדבר הזה חוקים. ואם אנחנו עוברים את החוקים האלה, אז מה שקורה עכשיו בעצם, זה מה שקורה? זה מה שקורה, כן. מקבלים את זה כבומרנג בצורה מאוד הרסנית, אם זה בצורת ההתקפה בשביעי לאוקטובר, שזה צורה של אגואיזם מופרע וסוטה, מטורף לגמרי. אם הכל מותר, ומה שיותר קפיטל, מה שיותר רכוש אני צריך לנכס לעצמי, מה שיותר הישגים, ואני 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 ואני, זה... אז הוא בעצם שם אותנו פה באיזשהו צומת דרכים. הוא מבחן ענק. זה בעצם סוג של מעבדה. אנחנו בניסוי. מה, הוא נשא לנו ניסיונות לראות איך זה עובד? הניסוי הזה אבל הוא מאוד מאוד לטובתנו. כי יש חוק אחד בחוכמת הקבלה, שיתרון האור יכול להיות ניכר רק מתוך החושך. אם אתה לא חווה חושך, אתה לא יכול להבין את האור ולקבל אותו. אבל אני אומר בצורה כנה מאוד, שתדעו לכם, החושך המאוד גדול הזה, הוא יכול להיות הרבה הרבה יותר קטסטרופלי. זה כאילו, זה תלוי בנו כל העסק. האם אנחנו לוקחים את חוכמת הקבלה ומתחילים ללמוד אותה, ללמוד את עצמנו, להעביר את זה בכל המגזרים? לפי הקבלה, מה הפתרון למצב? מי שולט כאן? הבורא או הנברא? מי שולט? ישראל שולט כאן או אומות העולם שולטים כאן? זה השאלה. הרצון לקבל או הרצון לתת. אתם מסוגלים לעשות השחתה עצומה של העולם, ואתם יכולים גם לבנות את העולם. ובמלחמה הזאת בין הטוב ובין הרע, הטוב הזה עתיד לנצח, או בדרך תורה, או בדרך ייסורים. אבל אנחנו מאמינים שהטוב יכבוש את כל הרע ויהפוך אותו לטוב. האנשים הגדולים הללו, כמו האנשים שנמצאים פה, הארי הקדוש וכו' וכו', הם חוו את זה. הם חוו את הרע הגדול ביותר, בצורה המושחתת ביותר, והם חוו גם את התיקון שלו עד הסוף. כאשר הרע המושחת ביותר הופך להיות כלי לאלוקות בעצמה. כי יתרון האור בא דווקא מתוך החושך. התנהגות אגואיסטית שלנו גורמת לגידול האגואיסטיות בעולם, שזה גידול האנטישמיות בעולם. גידול האנטישמיות זה שנאת אלטרואיזם. אז בגדול הכל מתחיל בנו. מתחיל בנו וגם נגמר בנו. בתור בעצם קבליסט, אתם הייתם מופתעים, אנשי הקבלה? השביעי באוקטובר. בעצם צפיתם את זה שזה הולך לקרות? לא מופתע משום דבר. אני חרד מאוד לעתיד. שזה רק פרומו. אנחנו באמת נמצאים פה עכשיו באזור מירון צפת, האזור שהקבלה יצאה ממנה. כן. והאחרון המקובלים פה היה הארי הקדוש. כן. בוא ניגש לשם, לארי הקדוש. בוא ניגש לשם. בוא ניגש לשם. הנה אנחנו רואים כאן על המצבה של הארי הקדוש את התמצית של משנתו. טוב לקבל עליו, לאהוב כל אדם מישראל לפני התפילה. כאילו אתה רוצה לגשת לתפילה, לדבר עם אדון הכל, אז יאמר זאת בלב שלם. הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. והרי אני אוהב את כל אחד מבני ישראל כנפשי ומאודי. זה הארי הקדוש כתב. וזה התשובה לאנטישמיות. זה התשובה לאנטישמיות. וואו.